קצת טכניקה, יום רביעי בבוקר. וכמה חשוב כל הנושא הזה בהקשר של נסיעה בטיחותית, דווקא בחוץ, בכביש. הרבה סרטוני רולר, תמצאו ביוטיוב, תראו כל מיני דברים, מה שאני מנסה עכשיו לעשות, אולי יצליח, אולי לא. בואו נראה. לא רק יעד אחד. משהו שאני לא אוהב, גם שרוכבים מיומנים אצלי בקבוצה עושים את זה, אני לא מת לעשות את זה, ואני לא מת שבטח שלא הם עושים את זה, די מסוכן. דברים יותר בסיסיים שכן צריכים להתאמן עליהם, זה פשוט מאוד לדעת לרכב ישר, וזה רובם איכשהו פחות או יותר יודעים, אבל מה? להביט אחורה ולהמשיך לרכב ישר. מתי זה חשוב? שעוברים בקבוצה, שעוברים בקבוצה, וחבר'ה מאחורה מתנתקים, ולא נעשה פרסה ונחזור, אנחנו רוצים להסתכל מה הנזק. אוקיי? מה הנזק? אז מה שקורה שהרבה חבר'ה, הרוכבים, מסתכלים אחורה, וסוטים פנימה, הנתיב מהשוליים פנימה לה, נתיב הימני בעצם, וזה פינג פינג מסוכן, לא צריך להגיע בגלל אם אתם נסתכל אחורה לחדשות ערוץ 10 או 2. אז מה שחשוב, אפשר לתרגל את זה גם על רולר, שזה הרבה יותר בטוח כאן יחסית מאשר בחוץ בכביש, וגם מאוד מומלץ לעבוד על הגמישות. אוקיי? בואו נעשה את שמאל פחות טוב על הגמישות של הצבא. בסדר, אריה? שאלות? שיגעון.